פז. כן, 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 שלום, תראו את הזוג המאושר הזה. איזה מחת אני, בקל אמונה. אמונה. אוי, שדאי, אני גר שם. איזה שמח אתם עושים לנו שם. רגע. שמחתם אותה, תודה. באמת כל כך מרגש לראות את הזוג המקסים הזה היום. הם עברו, הם סיפרו לי עכשיו, זה שבוע וחצי, שבועיים מאוד מאוד קשים, כל הכאבי ראש של החתונה והארגון, ואחרי זה הביטולים, ואז הם היו אמורים להתחתן אצלכם באולפן, אני הבנתי. נכון. מה שלא הסתדר מבחינת כמויות של אנשים, ובסוף אנחנו כאן בבית הכנסת, ממש רגע לפני שהאורחים מגיעים. רגע, פה זה, כמובן, הכל במסגרת להנחיות. ברור, מה השם של הזוג, איך הם הכירו, תספר לנו קצת עליהם. שלום לאביה ושלום ליואב. שלום, שלום. תספרו לנו רגע איך הכל התחיל ביניכם. וואו, האמת שהכרנו באוקיי קיופיד בצורה מאוד לא מתוכננת. יום לפני ערב ראש השנה, ואפילו דיברנו על היעדים שלנו לשנה החדשה, ואז אמרתי לו יואב שהוא הפך להיות אחד מהיעדים האלה. וואו, יפה, יזמת. יואב? כן, באוקיי קיופיד, כמה חיפשנו, כמה עשינו, בסוף מצאתי את האחת ללא ספק, ואני מתרגש מאוד. איך היה הדייט הראשון שלכם? ספרו לנו, מה היה? וואו, היה מאוד מיוחד. יואב היה בתקופה של משטר תזונה, והוא... והוא אמר לי שהוא לא הלך לבתי קופה, ואז אמרתי, טוב, אז בואו נעשה טיול. הצעתי לו את הטיילת בתל אביב, ובסוף הלכנו לטיול רומנטי בפארק לאומי עם הברבורים. איזה יופי, תהיה, מה? אחד, כן, שלוש שעות של דייט מאוד מיוחד ואינטימי. כן, וכבר באותו זמן הרגשת פרפרי בבטן, אמרת, זה יהיה הגבר שלי לחיים? הייתה לי תחושה מאוד חיובית, לגמרי. האמת שגם לי. גם לי הייתה תחושה מההתחלה שהאביה הזו אחת לא בצחוק, וזה קורה. פז, אתה שומע אותנו? כן, בטח שאני שומע אתכם. גם אני רואה שגם הזוג שומע אותנו. איך מחליטים כמה אנשים מזמינים לכזו חתונה מצומצמת? והאם אין עניינים של העלבויות? ואת מי? ואת מי, בדיוק. כן. אז זה לא קל, זה ממש לא קל, עברנו גם רכבת הרים, אני אחזור ואספר איך הצעתי, כי זה חשוב לי להגיד, עברנו באמת רכבת הרים מטורפת, בסופו של דבר, הזמנו רק את האוכלוסייה הכי מצומצמת, שזה חברים ומשפחה הכי מצומצמים, 20 אנשים לפי החוק ולפי הנחיות, וזו הזדמנות... כמה שעשרה למניין שהיינו חייבים להכניס. זו הזדמנות להגיד לכל מי שלא איתנו, שאנחנו מאוד אוהבים אתכם, ועל כל הפרגונים וההודעות והשיחות, הבוקר ואתמול, ובכלל לאורך התקופה הלא פשוטה הזאת, אוהבים אתכם מאוד מאוד, המון המון תודה. יש לכם... אני מחגוג איתכם באירוע הגדול שלנו. רגע, אז הנה, אז אנחנו יש לנו גם הפתעה בשבילכם. כן, יש מישהו שאתם מכירים, אוהבים, אתם צריכים לשמוע, להקשיב טוב, למישהו מאוד מיוחד שרוצה לברך אתכם. תראו. היי אביה ויואב היקרים, מה שלומכם? המון מזל טוב. הנה הגיע היום שלכם, יום החתונה, אתם בטח מאוד מאוד מתרגשים. ובטח גם לא דמיינתם שזה ייפול על ימים כאלה של קורונה שמשתוללת בחוץ ולחץ של אנשים. אבל מה שחשוב זה הביחד שלכם וזה שאתם מקימים היום בית חדש בישראל. ואני רוצה לאחל לכם יקיריי המון מזל טוב, הרבה אושר, הצלחה, בריאות והמון ילדים. ולהקדיש לכם את השיר הבא שהבנתי שהוא נבחר. להוביל אתכם לחופה. נקרא ואז תבואי, וזה ביצוע מיוחד בשבילכם. אני יוצא למסע של חיים.
היום, אל תגלו. כן, נכנסים עם זה בבית כנסת, פה נכנסים עם הראל. טוב, אנחנו פה, אנחנו פה עם דמעות, שיהיה ברור, כן? אנחנו שלולית, מה שנקרא. פז, תודה רבה שהבאת לנו את החוויה המדהימה הזאת. יש לנו עוד אחת. יאללה, אבל אנחנו נחגוג איתכם עוד מעט, ממש עוד מעט תהיה המסיבה, אחרי שתיגמר הקורונה, יהיה אירוע, נכון? את האירוע שאנחנו נהיה שם בראש טוב, כדאי לבוא ולתעד רגעים בלתי נשכחים, בעזרת השם שיהיה בהקדם, שהתקופה הזאת תהיה מאחורינו בהקדם, ושנצמח. בבריאות לכולם, ורק אהבה תנצח, ואוהבים את כולם, ובאמת עם ישראל אין עליו, ואנחנו צולחים את זה, אין ספק בכלל. יו, אני מת לחבק אתכם, אבל אי אפשר בגלל הקורונה, שיהיה לכם המון מזל טוב. המון מזל טוב גם מאיתנו. תראו את הקטע הזה לילדים. חתונה רגילה זאת לא תהיה. בטוח שלא, אנחנו שמחים לשמח בשמחתכם, מזל טוב. הראל איתנו על הקו? תודה, תודה, תודה. הראל, מה נשמע? הראל, איזה תותח. אתה העברת את הקטע הזה כמובן. אתה ראית את השידור? לא, אבל סיפרו לי, אני לא רואה כלום, אני רואה רק את עצמי במסך, אבל אמרו לי שהם רק נשקו, וזה הכי כיף לי בעולם. הם רואים, הם שומעים אותך עכשיו, הראל, הראל, הם ממש רואים אותך ושומעים אותך, לא רואים, שומעים אותך עכשיו. שומעים אותך בשידור חי, כן. כיף, אז אביה ואוהב היקרים, אני מאחל לכם את כל הטוב שבעולם, המון מזל טוב, הרבה אושר, הצלחה, המון ילדים. תשמחו ביום הזה, אני בטוח שהרבה אנשים מתרגשים עבורכם. וזהו, תנצלו את הזמן הזה ככה להרבה ביחד. אתם הולכים לדרך משותפת. ואני שמח שהתרגשתם מהשיר, זה כיף. אני רוצה להגיד לכם שחזינו כאן במשהו שהוא מתקרב לזיקוק הכי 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 ישראלי, של תמצית הישראליות בכלל, בעם היפה הזה שלנו. מתי החתונה? זה כבר אוטוטו, לא? הזוג המאושר. מתי החופה? עוד שעה בערך. מה שעה? עכשיו, אם לא היו לי כפפות, הייתי יכול לראות, כן. 10:50. טוב, אנחנו אולי נחזור אליכם בתוכנית הבאה. כן, יפה. תודה רבה לכם, תודה. מזל טוב. תודה רבה לשיר ותודה על המילים החמות. הראל מויאל, תודה רבה שהצטרפת אלינו גם בקולך בשידור חי.